אוקיי, זה מעניין. אבל תגיד לך, אם תספרי את הסיפור, יש סיכוי יותר גדול שאתה תספרי אותו לא נכון. אני אשתדל לדייק. אתה יכול לחשוף פרצות. כשאתה חושב שאני לא מדייק, אז פשוט תתקן אותי. אוקיי. הבחור נחמד היה בכנס קבלה לעם. שאלנו אותו, כאילו, אתה אמרת לו משהו לגבי זה. הוא שאל משהו ואתה אמרת לו משהו לגבי זה. ואז אתה אמרת שבעצם גם שם וגם... לא, ואז הוא אמר שאחד הסיבות שהוא לא שאל שם שאלות זה כי הוא לא מבין את המושגים. כי הוא לא, לא, כי הוא לא יודע מה הם מלמדים שם. נכון. ואז אתה אמרת לו שבעצם גם שם וגם פה מלמדים את אותו דבר, את אותו דבר... אמרת לו משפט אחד לפני כן, אמרת לו שאם הוא למד פה מספיק זמן, אז הוא אמור להבין במה שכולם מלמדים. כן. כי בסוף זה אותו דבר. כן. כן, וזה מלמדים את אותו דבר, רק במילים שונות. נכון, בדיוק, זה מה שאמרת. נכון, נכון. אוקיי. שמלמדים את אותו דבר במילים שונות. נכון. אז אני טענתי אני טענתי שאני כאילו, אני לא מסכימה עם מה שאתה אומר. כי אני הייתי שם, ולמדתי שם. הנה, פה את לא מדייקת בעובדות, זה לא נכון. אני בא שתשמעי את הגרסה שלך, אבל זה לא נכון, זה לא מה שקרה. אבל תמשיכי את הגרסה. נו, מה את מספרת שקרה? מה את אומרת שקרה? מה את חושבת? אז מה אמרת שקרה? אז אמרת שאת לא מסכימה עם זה, כי... אז אמרתי שאני לא מסכימה עם זה, כי אני הייתי שם, ואני לומדת גם אצלך כבר בזמן, ולא אמרתי את זה, אבל אני אישית בדקתי את מה שמלמדים שם, ומה קיבלתי מהלימוד שם, ואני יודעת מה אני מקבלת מהלימוד פה, ואני אישית רואה הבדל גדול. לכן לא הסכמתי כאילו עם מה שאמרת, שזה לכאורה אותו דבר. טוב, אז מה באמת קרה? זה מה שאולי חשבת שהיה אמור לקרות. ויש רק פרט אחד קטן בסיפור, מה? יש עדים. יש עדים, נכון. רוצה שנביא לך את ההקלטה? לא. אין לי עכשיו את ההקלטה, אבל תקשיבי. את לא אמרת, אני לא מסכימה עם זה כי. את אמרת, זה לא נכון. או, זה לא נכון. אמרתי, אני חושבת אחרת. לא. אחרי כל החילופי גרסאות הגענו לאני חושבת אחרת. או לא נראה לי, או נראה לי שלא, וכו' וכו'. אבל... אינסטינקטיבית, כשאמרת לי זה לא נכון, אני פשוט לא רציתי להמשיך את השיחה, כי אין טעם להמשיך, אם החלטת שזה לא נכון, אני אומר משהו, זה לא נכון. אני חושבת שזה לא נכון, מה זה לא נכון? מזה התחיל כל הדו-שיח. אוקיי, יכול להיות שזה מה שקרה. יכול להיות שאמרתי את זה, ואז שיניתי, יכול להיות, כן? ואז אמרתי שאני חושבת. קודם כל, את הבנת שלוש שאלות אירועים? בערך. יפה, עכשיו, אז מה את התחלת להגיד? אז לגבי טלוויזיה, אמרת, אז אם את רואה טלוויזיה או משהו, בוא נחזור לקודם. לא, אז אני אומרת שאם ככה, אז על שום טענה אני לא יכולה להגיד את דעתי. אם ככה שמה? כדי כי אם ככה שמה, אם ככה ש... שלמשל, אם ככה שמה? מישהו אומר דבר מסוים. כן. מישהו אומר דבר מסוים, אומרים בטלוויזיה דבר מסוים. נותנים פירוש על דברים, לא יודעת, כל מיני. אחלה. ואז כאילו אני יכולה להקשיב לזה בלי לחוות בכלל שום דעה לגבי זה. כי כל דבר שאני אגיד על זה, זה משהו שהוא פירוש שלי. נכון, אז מה הבעיה? אז למה את לא יכולה להגיד את זה? אז אם הוא פירוש שלי, אז תגידי אותו, מה הבעיה? אמרו לך לא להגיד פירוש שלך? מישהו אמר לך, אל תגידי מה שאת חושבת? אמרו לך, תגידי מה שאת חושבת, רק תוסיפי בהתחלה, אני חושבת ש... זה הכל. מה שאת רוצה, תגידי כמה פירושים שאת רוצה, רק תגידי, אני חושבת ש... אם זה פירוש, אם זה עובדה, תגידי זה עובדה, אם זה חושבת, תגידי אני חושבת ש... הבנתי שזה יושב על אני חושבת ש... בסדר. אז אם את רואה משהו בטלוויזיה ואת לא מסכימה, מה, את יכולה להביע דעתך? כן, אני אגיד שאני חושבת ש... יפה, ואם תגידי זה לא נכון כי, אז נפסל, זה הכל. אוקיי, דברים שצריך לתרגל אותם בסך הכל. לא צריך לתרגל אותם. כן, כן. לא, לא. כן, כי לפעמים אני יכולה להשתמש בזה, לפעמים אני שוכחת. לא צריך לתרגל אותם. צריך לבצע אותם.
לתרגל זה העצלנים מתרגלים. מי שרוצה להתקדם, מבצע, הוא לא מתרגל, אין יותר לתרגל. צריך לבצע וזהו. את מתרגלת לנשום או שאת נושמת? את עושה תרגולות, מתרגלת, מנסה לנשום כדי לא לטעום, אני אנסה לנשום יותר קצת. אבל אתה לא יכול לדרוש כאילו... אני דרשתי? לא, שהיישום יהיה... אולי אני כן יכול לדרוש. בלי שום... אני יכול לדרוש. למה אני לא יכול לדרוש? של להפנים, להכיל את הדברים. למה אני לא יכול לדרוש? כי המוח לא טק טק. איזה מוח? המוח שלי הוא לא... אולי הוא כן. עושה... אולי הוא כן. מעברים חדים כאלה. אולי הוא כן. הוא צריך להקל דברים, הוא צריך להחיל דברים. איך את יודעת? אולי לא. אולי יש לך כפתור שאם תלחצי עליו ושנייה אחת את כבר בחלל. יכול. אני רק בא להגיד שכשבן אדם אומר אני אתרגל עוד פעם, כמובן, אני נותן לך היבט מסוים. מהיבט מסוים, במקום להגיד אני לא אעשה כלום, אז מהיבט מסוים עדיף להגיד אני אתרגל. אבל מצד שני, כשאתה אומר אני אתרגל, אתה מחליש את עצמך. כי לתרגל זה כבר מראש להגיד, יש פעמים שאני לא אצליח. נכון או לא? אתה אומר אני אתרגל, הוא מכניס עצמו בראש מחשבה, אוקיי, ולפעמים זה גם לא יעבוד לי. אתה לא אומר אני אתרגל. נגיד שמישהו לוקח את הראש לך, הוא מכניס אותו לתוך מים, מנסה להטביע אותך. אז מה, את רוצה לנשום אוויר? עכשיו, כשאת מוציאה את הראש מהאוויר, את אומרת, טוב, מעכשיו אני אתרגל לנשום? זאת אומרת, אני נשום. לא, אני אתרגל לנשום. אין כלומר, אני אתרגל. אני רוצה לנשום, אני נשום. זהו. נכון? תרצי את זה כמו לנשום. לדייק, להצמד לאמת. בסדר? ואז, אל תח... אם את בראש אומרת, אני אתרגל, כבר מראש בא בגישה של טוב, לא, אני לא יותר מדי נעולה על זה. בסדר, אבל זה ברור לי. זה ברור לי, אליעד. ברור לי שאם הייתי לוחצת על כפתור, אני כבר... לא הייתי כאן. אבל זה לא ברור לך. אבל הראש לי לא עובד ככה ללחוץ על כפתור. ברור, שכולנו פה כאילו, לא רק כולנו שלי. כולנו כבר. לא, עזוב כולנו. עכשיו אני רוצה להסביר עוד משהו, אוקיי? תקשיבו, תראו. בסופו של דבר, הפתרון של המשוואה תמון, איזה משוואה? על איזה משוואה אנחנו מדברים? לא, על המשוואה של החיים האלה, אוקיי? בסופו של דבר, הפתרון של המשוואה תלוי בהבנת השאלה. אין איזו תשובה למשוואה. כאילו, התשובה למשוואה מסתתרת בתוך הבנת החידה. יש חידה, שזה החידה של החיים, והתשובה לחידת החיים היא תמונה בהבנת החידה. כאילו, בתוך החידה יש שם משהו שאם תסתכל בתוך החידה, אתה תגיע לתשובה. זה לא שכאילו יש איזו חידה, עכשיו לך תחפש את התשובה. לא, לא, התשובה נמצאת בתוך השאלה. עכשיו שתבינו משהו, תראו. בן אדם, בעיקרון, במתחילים במרכאות, בסדר? שהוא שואל שאלה, מה עושים? נותנים לו תשובה, אוקיי? אבל ככל שאתה יותר מתקדם, אז לא נותנים לך תשובה עד שלא תשאל את השאלה נכון. בלי שתשאל את השאלה נכון, אין מה להתקדם. למה? כי ההתקדמות היא בזה שתדע לשאול נכון. למה? כי בסופו של דבר, אם פעם אחת תשאל את השאלה הנכונה, אז תקבל את התשובה. המהות היא שבן אדם כאילו, ככל שהוא יותר מתקדם במרכאות, אז שהוא שואל שאלה, הוא אומר לו, לא, עד שלא תשאל את השאלה הנכון, לא תקבל תשובה. למה? כי כל פעם וכל פעם גם צריך לעלות את הרף. למה? כי בסופו של דבר התשובה נמצאת בהבנת השאלה. אם אתה תשאל את השאלה נכון, אתה תצא מהלופ. אם אתה תבין מה אתה בעצם רוצה לשאול, כי אם אתה תיכנס לעומק של השאלה, אתה תצא מכל השאלות. מה זה אומר פרקטית לגבי כל בן אדם? זה אומר שכשיש לך שאלה, אז הטיפש יש לו שאלה, מה הוא עושה? מחפש תשובה. עכשיו, מה האמת? שביום יום יש לך שאלה, תחפש תשובה. איפה אוכלים? שם. איפה זה? שם. בסדר, זה שאלה תשובה. אני לא מדבר על ההיבט הזה של יום יום. אני מדבר על ההיבט העמוק יותר. אם אתה רוצה את התשובה המוחלטת, להבין את המהות או מה שזה לא יהיה, את המציאות ובדברים האלה, אז פה החוכמה זה לא לחפש תשובה, החוכמה זה לנסות להבין את, להבין את השאלה. עד שאתה לא בטוח שהשאלה נכונה, שהיא מדויקת, אל תחפש לי תשובה. נגיד אתה שואל, מה משמעות החיים? נגיד, זה לא שאלה קטנה, שאלה גדולה. אז אתה רוצה תשובה לשאלה משמעות החיים, אל תחפש לי תשובה משמעות החיים. קודם כל תשאל, על מה מבוססת השאלה הזאת? איזה הנחות יסוד?
מבוסס על זה שיש דבר כזה משמעות, ושיש הבדל בין יש משמעות לאין משמעות, ושזה משנה אם יש משמעות לאין משמעות, ושאולי אם יש משמעות זה טוב, ואולי, ואם יש, אתה רוצה לדעת מה זה. יש פה הרבה הנחות יסוד. עד שאתה לא בטוח בהנחות יסוד, אל תחפש תשובה בכלל. ומה שמתברר, מה שמתברר זה שהתשובה בסוף תבוא מזה שאתה תעמיק בשאלה. אם תשאל את השאלות, אם יש לך שאלה ואתה תשאל שאלות על השאלה, אז אתה כל פעם תיכנס לעוד עומק של השאלה, ואז בסוף אתה תצא מכל השאלות. מה אתם הבנת אותי? מה אתם הבנת? בערך. אני צריך לדעת לשאול נכון את השאלות. עכשיו יש שאלות שהן לא נכונות, ואז זה להישאר בלוב. איזה שאלות כן אפשר לחפש להן תשובה? אני יודעת שצריך להגיע, זאת אומרת, אתה אומר להנחות יסוד. איזה שאלות כן אפשר לרוץ לחפש להם תשובה בחוץ? איזה סוג שאלות שיש לך שאלה? לך תחפשי תשובה בלי לחפור בשאלה. אם זה שאלות של יום-יום. ביום-יום, יש לי שאלה איפה ככה וככה, לך תחפשי את התשובה, אוקיי? אבל אם זה שאלות העמוקות, אז לא לרוץ לתשובה עד שלא סגורים על השאלה. מה הבנת את ההבדל? אבל אפשר גם דרך שאלות פשוטות להגיע לשאלות עמוקות, לא? אפשר גם דרך שאלות פשוטות להגיע לעמוקות, נכון. אבל השאלה לאיפה מסתכלים, האם מסתכלים... אם אתה אומר למשל לעשות פרקטיקה ביום יום, אפשר להסתכל ולעשות את זה בשאלות פשוטות, ולהגיע למהות ולעומק. זה גם נכון, אבל אני בא להגיד משהו נוסף. אני אגיד שבפרקטיקה, בסוף, ביום יום, בן אדם לא יכול, נגיד הוא רוצה לאכול משהו טוב. הגיע הזמן לאכול, עכשיו צהריים, אז מצד האמת, אתה יכול מי אמר שאני רוצה לאכול וכו' וכו', שזה גם נכון, אוקיי? אבל ביום יום כאילו, אתה גם לא מצפה פה לאיזה משהו דרמטי, אתה רוצה לאכול, איך תאכל? כאילו, יש לאכול, אתה רוצה, תאכל, לא רוצה, אל תאכל, לא משנה כל כך. אבל אני אומר, אבל אם אתה רוצה איזו תשובה מוחלטת, איזו תובנה, איזה, את העושר, מה שזה לא יהיה, אז מה אתה הולך לאכול? חכה, ביררת בכלל שאתה צריך לאכול, שאתה אמור לאכול, שזה טוב לאכול, זה לא טוב לאכול, שזה משנה אם תאכל או תאכל, מה אתה רץ לאכול? אוקיי, זאת אומרת, אתה לא מגיע לשאלות האלה, בעצם אם אתה, לפני זה מגיע לשאלה בסיסית יותר. אם אתה שואל לשאלה בסיסית יותר, אז אפשר אם לא להגיע לשאלות האלה. אחי, נכון. והמטרה היא שאתה תשאל את השאלות הבסיסיות, וכל פעם תשאל עוד שאלה יותר בסיסית, עד שבסוף מה אתה תשאל? מה תשאל בסוף? האמת? לא, נו. מה יש הבדל בין יש... בסוף, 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 מה השאלה הראשונה בכל השאלות? שאלה מושתתת, מה אני חושב? האם יש הבדל בין יש לאין? זו השאלה הבסיסית. אם בסוף תיקחו, תיקח את כל השאלות, נחפור את הבסיס שלהם, בסוף נגיע, באמת יש בכלל הבדל בין יש לאין? מי אמר בכלל שיש הבדל בין יש לאין? כן, כאילו מי אמר שיש הבדל, אבל אז יוצא החוצה, אתה רואה כל הזמן שיש הבדלים בין יש לאין. מי יוצא החוצה? אני, אוקיי. כל זה הבדלים, כל תמורה. לכן אמרתי, בסוף, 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 אם תעשי את הכל מסודר, אז בסוף גם לא תצאי החוצה ולא תראי הבדלים, אוקיי? בין כך ובין כך ובין כך, זה הבנו. עכשיו דבר נוסף שאני רוצה להגיד, שכל, שזה עוד פעם קשור לסיטואציה באמת, כל מה שאני מלמד פה, בסופו של דבר, אמור להיות מיושם מתי? בשביל מה נגיד את באה לפה? כאילו, לא למה כרגע את באה לפה, אבל בגדול כאילו. מה המטרה של לשמה את באה לפה, בגדול, נגיד? להבין את עצמך. באה לי. באמת? כן, אם אני פה בעולם הזה, אז אני צריכה גם להבין את עצמך. למה להבין את עצמך? זה מה שאני רוצה. זה מה שאני רוצה. אוקיי, בוא נניח שאני אסכים איתך על זה. בסדר, לא נגיע איתך לזה שאת רוצה להרגיש טוב, את רוצה להבין את עצמך. בסדר, נניח. מתי את רוצה להבין את עצמך? באיזה סיטואציה את נגיד? בכל סיטואציה. מה? בכל סיטואציה. אוקיי, בכל סיטואציה. כן. אוקיי, בסדר, עד כאן, אתה בסדר. ומה נגיד אחד הדברים המרכזיים שלמדת כאן, נגיד? בגדול. סתם, תזרקי משהו אחד, תמציא, תזרקי. מה? לא, אתה לא יודע לאיפה אני חותר בכלל. לא, סתם אני רוצה לענות. סתם, אבל אני לא רוצה כבר. אם אני רוצה טוב, לי לא רוצה רע לי.
לא, זה לא משנה, אני לא חותר לשם, זה לא משנה. לא, סתם רציתי להגיד. לא משנה, אני לא חותר לשם. את נגיד אמרת שאת נגיד רוצה להבין את עצמך. מה אמרת אחר כך? מתי את רוצה להבין את עצמך? בכל סיטואציה. בכל סיטואציה. את מבינה את עצמך בכל הסיטואציות? לא. אוקיי. עכשיו, מה אחד הדברים נגיד שלמדת פה? סתם תזרקי, תמציאי משהו, מה למדת? סתם, עצה אחת מתוך כל העצות, מה למדת? נגיד משהו אחד. סתם, משהו. נו? זו שאלה. אה? לא, לא רוצה להגיד. טוב, תגיד אתה משמע משהו. לא, אל תפחד מלה. נו, נגיד למדת, תגיד להיצמד לאמת, נכון? נניח. עכשיו, את אומרת, אני רוצה להבין את עצמי בכל הסיטואציות, נכון? ולמדת להיצמד לאמת. אבל מה שאני מנסה לחדש לך כרגע, באופן יחסי, למרות שאמרתי את זה הרבה פעמים, בשביל להבין את עצמך בכל הסיטואציות, את גם צריכה להיצמד לאמת בכל הסיטואציות. זה מה שאני מנסה להסביר. זאת אומרת שכל מה שאני מלמד פה, להיצמד לאמת, לדייק, סובייקטיבי, אובייקטיבי וכו' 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 וכו', זה לא תיאוריות, זה לא איזה תיאוריה כזאת ש... אתה יודע, יש איזה כמה נושאים בחיים... אבל כשאתה נצמד לאמת, יש רמות של להצמד לאמת. מי נצמד לאמת? אני. כשאני נצמדת לאמת, יש רמות מסוימת. רגע, רגע, תני לי סנטרון, תני לי סנטרון. הכל בסדר, הכל בסדר. תני לי רק לסנטרון. אני מנסה להגיד שאם כשאת מדברת אינסטינקטיבית, לא יוצא לך אני חושבת, אלא את ראית את זה כמחויב, זה חיסרון. כאילו, בזה תלוי הכל. כאילו, פה קבור הכלב, מה שנקרא. כאילו, זה הרעיון, זה כל הקטע, שתהיי מפוקסת. כשתראי משהו, שתביני, אני חושבת את זה, זה באמת ככה או לא באמת ככה? מה האמת? זה דעה שלי כרגע או שזה מחויב או אפשרי? כל הדברים האלה הם אפשריים, רק אם אתה תמיד רואה את האמת. בסופו של דבר, בן אדם צריך להגיע למצב, בגדול, שכשהוא חושב משהו, אז הוא זוכר. שהוא מאמין שיש הבדל בין יש לאין, שהוא מאמין לשכל שלו, שהוא מאמין לזה שהוא קיים, שהוא מאמין לחושים שלו, שהוא מאמין לרצונות שלו, ושהוא מאמין שכרגע הוא רוצה את זה ולא את זה, ושהוא מאמין לזיכרון, ושהוא מאמין לזה ולא, ושהוא חושב ככה. זה צריך לעבור לך בחלקיק שנייה במוח, ועכשיו תגיד מה שאתה רוצה. אבל צריך את כל זה לזכור, זה לא... עכשיו, מה האמת? שיכול להיות ש... ואחרי שאתה זוכר את כל זה, אתה גם יכול לשקר ולהגיד יש פה פיל. אין בעיה, תגיד יש פה פיל, אבל תזכור. אני מאמין שיש הבדל בין יש לאין, אני מאמין לחושים, בחושים אני רואה שאין פיל ואני אומר שיש. זה בסדר, ותגיד שיש פיל, זה בסדר, אוקיי? בתנאי שאתה זוכר איך הכל התחיל, אתה זוכר שאתה מאמין שיש הבדל בין יש לאין, ושבאמת אתה לא יודע כלום, אוקיי? כאילו באמת אתה לא יודע כלום, אתה מאמין שיש הבדל בין יש לאין, אתה בחושים, ואז אתה מאמין לשכל, ואז אתה רואה שאין פיל, ואז אתה אומר, ועכשיו אני בוחר להגיד שיש פיל. עכשיו, זה לגיטימי. נניח שזה לגיטימי, זה כנושא אחר, לשקר או לא, זה לא משנה עכשיו. אני אומר, אבל אתה תמיד צריך להיות מפוקס מההתחלה, מהראשון. אדם צריך להגיע תמיד מהראשון, מנקודת ההתחלה שמובדיל בין יש לאין. עכשיו, אז מה האמת? שאחרי שבן אדם זוכר את הנקודה הראשונה, עכשיו, שגם ישקר, לא יקרה לו שום דבר, אוקיי? כאילו, לא יקרה לו במובן שמול עצמו לא יקרה לו כלום. יכול להיות שיעצרו אותו, יכול להיות שפה ששם, אבל מול עצמו הוא עם עצמו הוא בסדר. כאילו, עם המציאות אתה לא, אין לך סכסוך. עכשיו, אבל בפרקטיקה, ביום-יום, בן אדם שלא הגיע לחלל החיצון עדיין, עוד לא מפוקס, אז בדרך כלל, ההנחת יסוד אומרת שאם הוא מדבר במחויב, כנראה שזה גם מה שהוא חושב. הנה, עכשיו, אינסטינקטיבית, שמישהו אומר משהו, זה לא נכון. מה זה לא נכון? באמת, תוך כדי שאמרת זה לא נכון, את זכרת, רגע, אולי לא הבנתי מה הוא אמר, אולי הוא לא התכוון לזה. כן. אז למה להגיד זה לא נכון? כן, אני חשבתי שאולי לא... אז למה להגיד זה לא נכון? אולי בכלל לא הבנת מה אמרתי לו, אולי בכלל דיברתי איתו בזה קוד. יש מצב שלא הבנתי מה אמרת. אז למה? אז עוד יותר גרוע, זה בצורה, אז למה זה לא מנומס? תגיד למישהו, אתה לא צודק, זה לא נכון. למה לדבר ככה? כאילו, אתה בטוח, אולי הוא לא הבין אותך נכון, אולי כדי תסביר לו עוד פעם, אולי תסביר לו עוד זווית.
עכשיו, זה גם לא כל כך משנה מה היה בסיטואציה שלך. זה משנה ברמה העקרונית שכל האנשים, בסופו של דבר, אם הם יבדקו כי...